ולעומת זה, הסתכל בני על מעלתם הגדולה של בני האדם, שהבורא נתן להם מהרחבת הדעת, והשליט אותם על מחשבותיהם. הוא פקח את עיניהם לראות את מה שטוב להם, והראה להם את הדרך הישרה, וקרב אותם אליה. הבטוחים שאחרים לא יזיקו להם, ושאחרים בטוחים שהם לא יזיקו להם. החיים בשלום עם כולם, ואין להם עניינים עם אף אחד. הבטנה, כיצד אנשי העולם הזה עובדים את יצרם, וכיצד צדיקים אלה עובדים את אלוקי השמיים והארץ. המחיה, הממית, הבורא, הרחום, אשר אין אלוה בלעדיו. לאחר שהוא תיאר לנו החסיד הזה, תיאר לבנו את הבל הבלים, את העולם הזה שרוב בני האדם שרויים בו, שכולה בוקה ומבולקה, פצע וחבורה. בוא תסתכל לצד השני, תסתכל על הצדיקים ותראה איך הם חיים. הם חיים של רגיעה, של שלווה, של יושר, של מנוחה. תלמד מעשים שלהם. אינם בדאגה לעולם, כי הם יודעים שאף אחד לא יכול להזיק להם, חוץ מהבורא. ואם הבורא ירצה להזיק להם, שום שמירה לא תעזור להם, שום תמיכה לא תעצור את זה. כלום. ולאידך הם מתאמצים לא להזיק לאף אחד, כי הבורא יתברך אסר את זה, להזיק לאנשים. היא אותה מידה שדיברנו, מידת השלום, מידת השלמות. וזה מגיע בדרגות גבוהות, הם שולטים על המחשבות שלהם. אפילו מחשבות רעות אין להם. לא להזיק לאף אחד, לא לדומם, לא לצומח, לא לחיות, ודאי לא לאנשים. לעומת אותם אנשים שהכל נזקים, לא הגיוניים. אתם עוברים, רואים ספסלים שהעירייה הציבה לאנשים לשבת, שבורים, הרוסים, מלוכלכים, עם כתובות. אתם רואים קירות יפים, עם כל מיני גרפיטים מטופשים. זה אנשים רעים. אתם יכולים לראות את הדומם במקום הכי יפה בעולם, בכיף התקווה הטובה, שמקיפים את דרום אפריקה. סלע ענק יפה. עמד ככה מאז שאלוקים ברא אותו, ביום הראשון, בראשית ברא אלוקים את כל האדמה. עד שבאו כמה ישראלים וכתבו באותיות שכל אות גבוהה כמה מטרים, שלום עליכם. בעברית. עד שבאו הוונדלים הישראלים, הכל יפה. למה? יש לו בן אדם רוע בלב, רוע. אין לו מנוחה. כתוב במשלי על הרשעים, לא ישנו עדים יראו. מסביר הגר"א, כמו בן אדם שהוא מת על סיגריות, הוא לא יכול לישון, הוא ייסע לכוח ראש פתוחה. ואדם רעב, צריך אוכל. הם לא יכולים לישון אם הם לא עשו כמה דברים רעים. יעשו כמה דברים רעים, הנפש הטמאה שלהם תאכל ארוחת ערב וכל לישון. כל החיים. לעומת הצדיקים הפוך. כל המציאות שלהם זה טוב ויושר. ככה כתב בצבא אותו חסיד לבן שלו. תראה, בוא תבדוק. אין להתווכח עם עובדות, עם מציאות. שא עיניך וראה מה רב המרחק בין אנשי העולם הזה לבין צדיקים אלה, אשר טיהרו את מצפונם וזיככו את פנימיותם, שעיניהם אינן חומדות וליבם אינו דואג. איך תראה?
העיניים חומדות, אנשים. אתם יודעים, לסדר חלון ראווה זה עולה הרבה כסף. יש אנשים מומחים. הוא בא, הוא מסדר חלון ראווה של כלי בית, של בדים, של ילומים, של זהב. מה המומחיות שלו? לסדר את החלון באופן שאנשים יחמדו. עומדים אנשים, עוברים מלאת קונדיטוריה, אוי, זוגות, ככה, ככה. הוא נכנס, הוא נשאב פנימה. חמדה. על זה כמעט כל העולם מתקיים. ובייחוד בעולם המודרני, כל תורת הפרסום בנויה על זה. לומדים את זה, מתמחים בזה, או איך לגרום לשני לחמוד. אבל איך תראה את הצדיקים? אמר אותו חסיד, עיניהם אינם חומדות. הוא רואה את הכל, אז מה? אני לא צריך את זה. לא צריך את זה. זה הכל. הוא לא נשאב. הוא רואה את זה, יופי. אבל בשביל מה אני צריך את זה? אני לא צריך את זה. ממילא הוא גם לא מקנא במי שיש לו את זה. אז יש לו, ברוך השם, אני שמח שיש לך. לכן תראו, הצדיקים הגדולים אף פעם לא קיבלו מתנה מאף אחד. לא רק שלא מבקשים, תשמע, תביא לי, תיתן לי. ולכן גם אי אפשר לשחד אותם, כי הם לא צריכים כלום. לא צריכים כלום. זה הבדל עצום. יש אנשים שיגונות עד סוף העולם. יש בן אדם, הוא חומד עתים. יש אספני עתים, אתם יודעים את זה? יש עתים שעולים כל עת בין 2,000 ל$3,000. ויש אפילו כזה אלבום, כאילו, כזה תיק עם כאלה כיסים ששם מחסנים, כן. הייתה כאן אישיות בכירה מאוד, שהיה לה משהו כמו 300 עתים, שאנשים נתנו לו, לא. ידעו שזה מה שהוא אוהב, וזאת הדרך לשחד אותו. באו, נתנו לו עתים. מה בא? עומד. וזה לא נגמר כאן. הצדיק לא צריך כלום. אומר הפסוק, צדיק אוכל לשובע נפשו. בטן רשעים תחסר, תמיד. אז אומר החסיד לבן שלו, בוא תראה איזה חיים אלה ואיזה חיים אלה. מי חי יותר טוב? מי? ליבו אינו דואג. כשיש לאדם עיניים חומדות, אז הוא תמיד בדאגה איך הוא ישיג את זה, ואיך הוא ישיג את זה, ואיך הוא יגיע לזה. עד כדי כך שמצופר בתנ"ך על אחאב, מלך ישראל. אחאב, בתקופתו הגיעה האימפריה הישראלית לגבולות הגדולים ביותר בהיסטוריה הישראלית. ארץ ענקית, ארץ גדולה, מלך. לא, יש כרם. כרם היה לנבות. הוא חייב את זה. ובלי זה הוא לא יושן. וזה חסר לו. ועד שאשתו היקרה, איזבל המרשעת, הלכה, אמרה לו, יהיה בסדר, אדוני, המלך יהיה בסדר. לקחה עדי שקר, עשתה לו משפט מפוברק לנבות, שקילל אלוהים ומלך, והרגו את נבות, ונתנה לו את הכרם. אז הוא ישן בשקט. תבינו, אני יכול לספר לכם סיפורים לא מלפני 2,000 שנה, אבל גם מעכשיו, אבל אתם יודעים, אני לא מזכיר שמות. אחאב התנ"ך הזכיר אותו. ככה זה. זה יצר לב האדם, בוא תראה. ליבו אינו דואג, כי הוא לא צריך כלום, אז על מה יש לו לדאוג? לא דואג מפחד, כי כמו שנאמר, אף אחד לא יכול להזיק לו. לא דואג להשיג רכוש, כי הוא לא צריך אותו. אז מה הוא עושה כל היום הצדיק הזה? מה הוא עושה? תשאלו בן אדם רגיל, מה ממלא את סדר היום שלו? החמדה והתאווה והקריירה, הכל. אז אם הצדיק זה לא, זה לא, זה לא. אז נשאל הרשע, אז מה הוא עושה כל היום? ישן, מה הוא עושה כל היום? עד ממה הוא נהנה? רגע, לא נהנה משום החיים. לא. שום דבר. מה הוא נהנה? יום אחד נסעתי עם נהג מונית, והוא מדבר עם החבר שלו, עלה על הקו, אז תשמע, איפה נלך היום? בואו, עוד נהג מונית, איזו מסעדה פלונית, לא, שם כבר ראיתי, מסעדה אלמונית, זהו.
בסוף הגיעו לעמק השווה על איזה מסעדה. אחרי זה שואל אותי, אתה מכיר את המסעדה הזאת? אמרתי לו, לא, תשמע, זו מסעדה חבל הזמן, כדאי שתלך. אמרתי לו, אני לא הייתי אף פעם במסעדה, אף פעם. לא אכלתי אף פעם במסעדה. מה? אף פעם לא הייתה מסעדה? אז ממה אתה נהנה בחיים? ממש, אתה מסכן. מה? או, אני אקח אותך מתי אתה רוצה, תגיד לי זמן, אני אקח אותך במסעדה, ואני אומר לך, איך אוכלים? איך אוכלים? אני מסעדה. אז מה אתה נהנה בחיים? ממש ראיתי על הפנים שלו כאלה רחמים, כמעט בכה. זה אחר. אז מה עושים הצדיקים? משתעשעים בזכר האלוקים כשהם בבדידות. דבקים בבורא עולמים. זאת הטענה הכי גדולה. צמא לך נפשי, קמה לך בשרי, הוא לא צריך אנשים. רבנו בכיה, בראשו לתורה מסביר שהאבות הקדושים, אברהם היה רועה צאן, יצחק, יעקב, משה, דוד, למה? כי אז הם בבדידות. משאירים את הצאן לראות, יש אולי כמה כלבים שומרים עליהם, והוא יכול לשבת, לעסוק בעבודת הבורא. משתעשעים בזכר האלוקים שהם בבדידות. הם בבדידות. תוכלו לראות למה לדבר על האנשים לפני אלפי שנים. הרב עובדיה זיכרונו לברכה, ישב כל לילה עד 2-3, שלא תהיה טעות, כל יום הוא הגיע בבוקר לתפילה. בזמן. רצו אנשים להיכנס, היה אומר לבני בית, אתם תעשו אותי עם הארץ, אני צריך ללמוד. וזה ענה. להיות עם הבורא, להיות עם התורה. המורים לו על טובו בכל מצב שהם נמצאים. המשיגים בקלות את כל חלקי החוכמה. הם מודים לבורא עולם תמיד על כל מצב. הם אף פעם לא ברוגז איתו. הם אף פעם לא נטרויות עליו. אך טוב וחסד יטרפוני כל ימי חיי. מי אמר את זה? אך טוב וחסד יטרפוני כל ימי חיי. מי אמר את זה? הבן אדם שסבל הכי הרבה כל החיים. דוד המלך. שמילדות סבל, אתם יודעים, הרבה צרות. עד כדי כך שאמרו חז"ל שלא היה לו אפילו לילה אחד בלי סיוטים. לא רק ביום סבל. בלי סוף, ממי לא? בהתחלה חשבו אותו ממזר, אחרי זה היה לו את העניין של שאול, אחרי זה אבשלום, מה לא. אבל לא, גם בלילה. לילה אחד שהיה לו שקט, בלי סיוטים. ומה הוא אומר? אך טוב וחסד יטרפוני כל ימי חיי, לא היה לי אף פעם רע. זה מה שכתוב כאן. מודים לו על טובו בכל מצב שנמצאים. בכל מצב שנמצאים אומרים, טוב השם לקובב לנפש תדרשנו. אף פעם לא רע להם. משיגים בקלות כל כלי חוכמה. מאחר והמוח שקט, המוח לא טרוד ולא מודאג, אז כשלומדים, יורדים לעמק. לומדים תוספות, מבינים אותו. לומדים רשב"א, יורדים לעומקו. כל חלקי החוכמה. שקראו מעל עיניהם את מסך הסקלות המונע את ראיית הדרכים הטובות של המצפונים. יש מסך. סקלות, זה הפירוש, טיפשות. שמונע אדם לראות את האמת. הרב שך זיכרונו לברכה היה נוהג לומר, מהי העבירה החמורה ביותר? הוא אומר, העבירה החמורה ביותר להיות טיפש. להיות טיפש. וזה כשלומד מן הצד כמשקיף אובייקטיבי, אתה לא אומר אנשים כופרים. ממש לא. אנשים טיפשים. טיפשים. מה הוא עושה? אם בן אדם ייקח שטרות כסף של 100, של 200 שקל, ותראה אותו מנגב איתם את האף. תגיד, בן אדם משוגע, תיקח טישו, שעולה כמה פרוטות. עם זה אתה מנגב את האף, רק האף יקב לך בסוף. לא זה, לא מיועד. אתה רואה בן אדם לוקח את הזמן, את החיים, את הנפש, ומה עושה איתה? מה הוא עושה? מה שחתול עושה. כשכלב עושה, מה?
אז מספיק לך נשמה של כלב, מספיק לך נשמה של חתול, מספיק לך שכל של עכבר, כזה קטנצ'יק. אז זה רחמנות עליו. אז למה הוא עושה את זה? טיפש. זה העניין. זאת האינטרפרטציה האמיתית. בשביל זה שאני רואה את כל הרשעים, אני לא שונא אותם. אני מרחם עליהם. הם טיפשים. כמו שאני רואה את הבן אדם לוקח שטר של 200 שקל או $100, ועושה איתו כזה עפיפון. ילדים קטנים, אתם יודעים, כזה לוקחים נייר, עושים ככה, עייפים, משהו. מה אתה עושה עם $100? זה תיקח חתיכת דף מחברת קרוע ומפושקש. מה אתה? רחמנות עליו. הרבה אנשים לוקחים צלם אלוקים ועושים איתו צלם חתולים. לא רחמנות, רחמנות, זה מה שהוא אומר. אז למה באמת הוא עושה את זה? אני אגיד לך יצר הרע. מה יצר הרע? מה הרע? זה נכון אבל. לכן אמרו חז"ל, אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נכנסת ברוח שטות. אלה מילים נרדפות. עבירה ושטות. רשע ושטות אלה מילים נרדפות. זה מה שלימדו חז"ל, זה מה שהוא אומר כאן. אז אלוקים ריחם עליו. ריחם עליו. קראו מעל עיניהם את מסך הסקלות המונע את ראיית הדרכים הטובות של המצפונים. שבן אדם קורע. ולזה צריך סייעתא דשמיא. דרך סייעתא דשמיא. קורע מהעיניים שלו את המסך הזה שמעוות. מה אני מתכוון? מה פירוש המילים? בואו תראו. אם עכשיו ייקח בן אדם משקפיים, אבל הסגוגיות תהיינה ורודות. הוא רואה הכל ורוד. אני אומר לו, הקיר לבן, זה פסיכי. הקיר ורוד. אמר לו, טוב, מה אתה אומר על הנייר של הספר? ספר מאוד יפה, נייר ורוד, בחיים שלו ראיתי כזה דבר. טיפש, זה לבן, הוא רואה ורוד. וכך אם יהיה כחול, הוא יהיה כחול, ירוק, ירוק. הוא לא רואה את המציאות האמיתית. זה מה שהוא אומר כאן. כל אותם אנשים, זה לא חשוב, דוקטור, פרופסור, זמר, משורר, יש להם מסך. מסך שמראה להם עולם לא אמיתי. זה מה שקרה לחווה. איך שבא עליה הנחש הזה, ותראה האישה, כי נחמד העת להשכיל, כי תבואו לעיניים. לפני כן היא לא ראתה את זה. היא ראתה את זה. היא לא ראתה את זה. בא יצר הרע, פתאום הוא ראה עץ אחר. איך אפשר לראות? תגידו לי. כי נחמד העץ להשכיל. איך רואים על עץ שהוא נחמד להשכיל? איך? זה הדמיון. תעבור לעיניים. זה המשקפיים הוורודות, הכחולות, הצבועות. ולזה קורא רבינו מסך. מסך הסקלות. אין אדם עוברן לך ברוח שטות. ולכן הדבר היחיד שאפשר זה לרחם עליהם. הדבר היחיד שאפשר לעשות להתפלל, שהקדוש ברוך הוא יקיים את מה שכתוב בברכה, פוקח עיוורים. יפקח להם את העיניים ויראו את אור האמת.